די. אז שימו לב, נגזרת זה היי-פס פילטר, אינטגרל זה לואו-פס פילטר. אני מפעיל את ה-DFT על הסיגנל, נכון? אז אני מקבל את הטרנספורם שלו. אני מתעסק בהולכה קוונטית, בננו-טכנולוגיה ומיקרו-טכנולוגיה, אבל בעיקר אני מתעסק באלקטרואופטיקה ובתחומים של איך אני יכול לראות לתוך תווך מפזר. זאת אומרת, אני מתעסק בדי הרבה תחומים, למען האמת. לאהוב פיזיקה זה משהו מאוד מאוד בסיסי. בכל פעם שאני הרגשתי שגיליתי משהו חדש, היא אופוריה כזאת ששום דבר לא משתווה לזה בעולם. גם לא מה שאתה חושב. יהיו הרבה אנשים שיגידו שכן. אני לא רואה את עצמי כחנון. תחומי העניין שלי הם מאוד מאוד גדולים. זה לא... אני אוהב נורא היסטוריה, אני נורא אוהב מתעסק בכלכלה. בעצם אתה גם יכול להגיד שגם זה חנוניות. בכיתה ו' אילצו אותנו ללמוד ריקודי ים. ואני פשוט לא הייתי מוכן. אני התנגדתי בתוקף לזה. אני פשוט לא הייתי מוכן. אני אמרתי שזה לא ייתכן. גבר לא רוקד. אז זהו שאני לא התחלתי עם סלסה, ואני משוכנע שאם היום הייתי צריך להתחיל, אז לא הייתי מתחיל עם סלסה, כי הסלסה היא מאוד מאוד מחייבת וקשה, קשה מאוד ההתחלה. ואני חושב שפשוט בגלל שאני יקי קצת. זאת אומרת, אני קיבלתי חינוך בבית, שאם אתה מתחיל משהו, אתה צריך לסיים אותו. תראה, חלק מהריקוד זה סטייל. אתה מרגיש טוב כשאתה מקרין סטייל. טוב, אני חושב שפה זה ברור שזה רקדן סלסה. ואני אומר את זה לצערי. אני לא הייתי מנסח את זה ככה, אבל זה היה שם. אני לא אגיד שלא. אנחנו נדבר עכשיו על איך אנחנו משתמשים בשיטות מתמטיות ספקטרלית כדי לחקור הבדלים בין סגנונות ריקוד של סלסה שונים. 1, 2, 3, אני נח, ואז 5, 6, 7, אני נח. אני הגעתי לאיזשהו מועדון ואני רואה בן אדם שמאוד מוכר לי. אנחנו מסתכלים אחד על השני, אנחנו לא מצליחים לברר מאיפה אנחנו מכירים אחד על השני. כל אחד נכנס לאוטו שלו ואנחנו נוסעים, ואז בא רמזור, הוא עוצר ככה לידי, יש לנו אחד ליד השני, הוא שואל אותי, תסלח לי, יש מצב שאתה לימדת באריאל? אני אומר לו, כן. הוא זכר שואל, פרופסור גרנות! אני קצת נזהר מזה, כי זה בדרך כלל מרתיע אנשים. פתאום אתה רוקד עם פרופסור. זה קצת מוזר. יש הרבה אנשים שיודעים שקוראים לי פרופסור, וחושבים שזה כינוי. תגיד לי, תסלח לי שאני שואל אותך, מה המקצוע שלך? דוקטור למחול. זה הקונוטציה של אנשים שחושבים על שאני דוקטור לסלסה. ולכן זה דימוי מאוד שלילי. כי אתה חושב על שייק עם מגדי בלט. זה פרנסה זה? לא, אך זוהי חוויה. חוויה. גם סיוט זה חוויה. לא. לא. דרך אגב, המילה סלסה היא משמעותה בספרדית הוא רוטב. זה לא סוג רוטב, זה המילה היא רוטב. זאת אומרת שאנשים אומרים רוטב סלסה, ובעצם אומרים רוטב. זה הטעות הגדולה של אנשים שמסתכלים על זה. זאת אומרת, יש גם זה, אבל זה בהחלט לא חייב המציאות.